מה הם התחפשו? למה? בבקשה. שלום. למה התחפשת בשנים אפס? וואה, התחפשתי לליצן, התחפשתי לתינוק. סך הכל של תינוק? למה התחפשת בשנה שעברה? אני התחפשתי לרבי. אתה? אוהד מכבי תל אביב. לא, מכבי תל אביב. מה עושה אוהד מכבי תל אביב? עולה, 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 עולה. יאה, תקעו גול. שלום, הלו, הלו, אני עושה פה רעיון אבל. למה אתה התחפשת שנה שעברה? דפלה. למה? דפלה. אין לנו בת הרגיל. מה אצבעת בבחירות? אצבעת עבודה? או שאצבעת ביבי ושרה. מה התחפשת שנה שעברה? לליצן. ולפני זה? תגיד לך את האמת, אני אין לי כסף, אני איזה לא התחפש, הייתי עולה, ראיתי רואה משהו בחינה, משהו, הייתי מביא, הייתי שם מאלתר כל מיני דברים. הגענו לבית של מייקל ג'קסון. שלום לבית של מייקל ג'קסון. תחפושת ממש מקורית, למה התחפשת? ועכשיו חיכוי של חתול שדרכו עליו. שלום. איך קוראים לך? גיא. גיא? רוז? לא. וואלה, אני מכיר, זה גיא אחד, לא משהו הגיא הזה, אגב. הוא באמת הגיא? למה התחפשת בשנה שעברה? אני לדינוזאור. דינוזאור? איך עושה דינוזאור? מה יודע? ואני אעזור לך, הוא עושה. שיפרת ומה? לפגעת זאבים? ומה הם עשו לך? ווף ווף? כן. משולה, לא? אני מבין, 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 א